התפתחות מועצת של המחקר, תהליכי יזמות וחדשנות מאפיינים את המרכז הרפואי צפון. שלום לזיו רונן, מנהל המרכז. היי זיו. אהלן, נעים מאוד. נעים מאוד. תספר לי קצת על המרכז. מרכז רפואי צפון, קודם כל, זה לא מרכז חדש בישראל. זה מה שהיה נהוג לקרוא לו פוריה. וזה אחד הדברים החשובים להגיד בפתח השיחה הזאת. ומה חדש? המון דברים חדשים. אנחנו בעצם, אני חושב, מסיימים כעשור של התפתחות וצמיחה של המון תחומים, בעיקר תחומים קליניים, שיפור של שירותי הבריאות בצפון. אז זה הדבר הגדול ביותר, שלשמו אנחנו מרכז רפואי. אנחנו רוצים לגרום לתהליכים שיביאו עוד טלנטים אלינו, ואנחנו יכולים בעיקר. יש דברים טובים שקורים אצלנו. אז אני לוקחת אותך איתי עכשיו 5 שנים קדימה. איפה אתה רואה את המרכז ומה החזון שלך קדימה? אני בעצם רואה שעוד 5-10 שנים, שני דברים גדולים קורים. אחד, זה מרכז השיקום שלנו, שבעצם מתחיל לפעול הקיץ. זה גדילה של יותר מ-50% בגודל. זה קשור למה שקרה בשבעה באוקטובר? לא. או שזה בלי קשר תוכנן? לא, זאת החלטה. מכיוון שהפערים בשירותי הבריאות היו כבר שנים בישראל, בחלק הצפוני של המדינה, זאת החלטה מ-2016, אני חושב, שפשוט מגיעה סוף סוף למצב שבו אפשר לומר, ייפתח הקיץ מרכז שיקום. אז זו התפתחות מרעישה, בשורה אדירה. נכון, ואם אנחנו מסתכלים על כמנהל חדשנות, מה אתה מחפש בתחום השיקום? זאת אומרת, אנחנו נמצאים עכשיו בכנס, האם אתה מחפש סטארט-אפים בתחום הזה כדי לייצר אינטגרציה עם המרכז? שאלה טובה. אנחנו מבינים שחדשנות היא משהו שהוא צריך אגב לתרגם אותו לעשייה. להגיד חדשנות זה בסדר, אבל הבנו שלהקים מרכז שיקום חדש בישראל, בלי לנתח מרכיבים של שינויים, שיפורים במערכת הזאת, במערכת הקלינית, בעזרת טכנולוגיה, לחשוב מחוץ הקופסה, ובעצם להתחיל תהליכים של בניית מרכז שיקום, לא רק הבניין עצמו ולהביא צוות רפואי, אלא גם להכניס תהליכים ומערכות וטכנולוגיות שישפרו את התהליך השיקומי אצל המטופל. אם זה שיקום מרחוק, רצף טיפולי, היכולת שבן אדם להיות מטופל גם בבית חולים, אבל גם אחרי זה כשהוא בעצם עובר לקהילה או הביתה. אנחנו לא משחררים אותו ואומרים, זה כבר לא אחריות שלנו. אנחנו רוצים שמרכז שיקום צפון יהיה חלק מבשורה פריפריאלית שלמה. Okay. זה הסיפור. Okay. אז כאן חדשנות נכנסת קצת. נשמע לי מצוין, ונשמע לי שאתה ככה לא משנה איזה כלים יש ברשותך, אתה ככה מסתכל על זה ואומר, אני אעשה מזה את המקסימום. ואתה חי עכשיו בעולם שיש הרבה חדשנות, אז המון בהצלחה, ואני מודה לך שהיית פה איתנו. תודה לך. תודה לכם.